מערכת ההגנה האווירית ברק עם X נחשבת לאחת המערכות המתקדמות והחדשניות ביותר שפותחו בישראל בשנים האחרונות ומספקת מענה מקיף ומודרני לאיומים מגוונים בשדה הקרב של המאה ה-21. פיתוחה בוצע על ידי התעשייה האווירית לישראל במטרה ליצור פתרון רב-שכבתי שיגן הן על מתקנים אסטרטגיים והן על ערים, ספינות ואתרי תשתית חיוניים. המערכת היא חלק ממשפחת טילי הברק הידועה, אך מייצגת את הדור החדש בעל יכולות משודרגות משמעותית לעומת דגמים קודמים. הברק עם X פועל במתכונת מודולרית וגמישה, מה שאומר שניתן להתקין אותו במגוון תצורות בהתאם לצורכי הלקוח, החל ממערך יבשתי עצמאי וכלה בשילובו כחלק מרשת הגנה לאומית רחבה הכוללת מערכות נוספות כמו כיפת ברזל, קלה דוד וחץ. אחד המרכיבים המרכזיים במערכת הוא מרכז ניהול האש המתקדם שמאפשר שליטה, בקרה וקבלת החלטות בזמן אמת תוך אינטגרציה מלאה עם נתוני המחמים ומערכות גילוי חיצוניות. המחמים של המערכת מסוגלים לאתר ולעקוב אחרי מטרות במגוון רחב של טווחים וגבהים, לרבות מטוסי קרב, מסוקים, טילי שיוט, רקטות, כתממים ואף טילים בליסטיים קצרי טווח. יכולת זו מאפשרת לברק עם X לפעול ביעילות גם במצבים של ריבוי איומים בו זמני, כאשר המערכת מחשבת ומקצה את המשאבים הנדרשים לכל מטרה באופן אוטומטי. הטילים עצמם מגיעים בכמה גרסאות, גרסת טווח בינוני וגרסת טווח ארוך, עם יכולת פגיעה במטרות עד מרחק של כ-150 קילומטר ובגובה רב מאוד. כל טיל מצויד במערכת הנחיה אקטיבית הכוללת מחפש מקם מתקדם בראש הטיל, מה שמאפשר לא לפגוע במטרה בדיוק רב גם בתנאי מזג אוויר קשים או בסביבה רביית לוחמה אלקטרונית. יתרון נוסף של הברק עם X הוא יכולת הפריסה המהירה, ניתן להפעיל אותו ממערכות קרקעיות ניידות או להתקינו על כלי שיט, וכך להבטיח הגנה גם בזירה הימית. הצורה הימית שלו כבר נמצאת בשירות חיל הים הישראלי ומגנה על ספינות סער ומתקנים אסטרטגיים בים. בעולם, המערכת זכתה להתעניינות רבה ומספר מדינות כבר רכשו אותה, ביניהן הודו, מרוקו וקולומביה, מה שמעיד על האמון הבינלאומי ביכולות הטכנולוגיות הישראליות. הגמישות המבצעית של המערכת מאפשרת להתאים אותה לכל סוגי האיומים, אם מדובר בהגנה נקודתית על מתקן יחיד או בהגנה מרחבית על אזור שלם. בנוסף, המערכת פותחה עם דגש על שרידות וביטחון המפעילים, כך שכל רכיב במערכת מוגן ומותאם לפעולה גם תחת אש ובתנאי שטח מורכבים. תכנון הממשק שלה שם דגש על הפעלה פשוטה ומהירה, כך שמפעילים יוכלו להגיב לאיומים באופן מיידי עם מינימום זמן הכשרה. המערכת גם כוללת יכולת לשדרג את התוכנה והחומרה בקלות יחסית, מה שמבטיח את הרלוונטיות שלה גם בעשורים הבאים מול טכנולוגיות אויב מתפתחות. בפועל, הברק עם X מהווה חלק בלתי נפרד מהאסטרטגיה הביטחונית של ישראל, המשלבת מערכות הגנה שונות ליצירת מעטפת רב-שכבתית, החל ממערכות לטווח קצר ועד מערכות לטווח ארוך מאוד. הוא גם מהווה דוגמה לשיתוף פעולה מוצלח בין טכנולוגיה מתקדמת וניסיון קרבי מצטבר של כוחות הביטחון הישראליים. עם שילוב בין יכולת גילוי מהירה, תגובה מדויקת, וטווחי פעולה רחבים, הברק עם X מציב סטנדרט חדש בעולם ההגנה האווירית וממשיך לבסס את מעמדה של ישראל כמובילה עולמית בתחום זה.